טוב, זה מה שרציתי לראות אותך. תדמיין שזה פאנל, שזה אינטרקום של לחסן אחד, בסדר? וזה הפלאפון של הדייר, אוקיי? וזה פלאפון של מבקר, מישהו שבא כאילו הוויזיטור. ומה הוא מוצא כאשר הוא מגיע לבניין? הוא מוצא את ה-QR הזה. טוב, יש לו שלט שאומר, חומרים, תעשה סורק של זה. והוא עושה את האפליקציה של סירוק, והוא סורק את הזה. אחרי הפרסום כנראה. כנראה יש לו פה פרסום, לא יודע מה. בוא נראה. הנה. טוב, הנה, ככה, אוקיי. ומה הוא אומר? מה הוא אומר? אוקיי. הוא מראה עכשיו את, כאילו זה כמו פאנל. כל רשימה של שמות, הוא יכול לגלוש. זה להתחלה. והנה, סרחיו, אני רציתי לבקר את סרחיו, בוא נתקשר אליו. הוא גר בקומה 2, זה בסדר, כן, נכון, נכון. טוב, עכשיו הוא יתקשר לפה, ואחר כך הוא יתקשר לפה. הלו. בואו נפתח את הדלת. טוב, יפה. זהו. הבנת? זה העניין.